טוב, את הנושא הזה, לגבי הכאבים, מה את הבנת? שאני אשאל, למה אני לא רוצה את הכאב? ואם לא תמציא תשובה ותגידי לא רוצה, מה יעשו? יעשו יותר כואב. יותר כואב. אבל למה אני לא רוצה את זה? כי כשלא תהיה לך ברירה, כי מה בן אדם עושה שכואב לו? הוא אומר, בוא ננסה לפתור את זה. אם אין ברירה, ואתה עדיין רוצה לפתור את זה, את מה אתה צריך לפתור? את הרצון. אתה אומר, תראה, את הכאב אני לא מצליח לפתור, לפחות אולי אני אנסה לפתור את הרצון של הכאב. אז מה עושים? שואלים, רגע, אז למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה? כדי לפתור את הרצון, זה ראשון למה אני רוצה. כדי לבדוק כאילו מה קורה שם. אז אתה תמיד יורד לשורש של הרצון. עכשיו, וכשאתה שואל למה, זה גורם לכך שהמחויב יהפוך להיות אפשרי. אתה בטוח שמשהו נכון, אתה אומר, רגע, למה זה ככה? זה בעצם גורם לזה ללכת צעד אחד אחורה. הרצון הוא מחויב? ולכן אני אומר, לכן אני יכול להתחייב על 100% הצלחה. אה? לכן אני יכול להתחייב על 100% הצלחה. למה? כי אני אומר, מסביר את החוקיות. יש פה חוקיות שאומרת שהטוב והרע נמצאים כאשר אתה לוקח צמצום ואתה מזדהה איתו. ואם אתה תשאל מספיק פעמים למה, כל פעם שאתה שואל למה, אתה בעצם נותן מכה על השורש. עוד למה, כמו שיש משהו שמחובר, גזע. למה? עוד מכה. למה? עוד גרזן. למה? בסדר, למה? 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 בסוף גם הגזע הכי גדול נפל, רק שלא ייפול עליך. כן, אבל אז תשאל למה? למה אכפת לי שהוא נפל עליי? לא, כי דרך אגב תסתכלו איזה שכל לפה יש בזה, תסתכלו. בן אדם אומר, אני עכשיו אחתוך עם הגרזן, אומר, רגע, אבל רק שלא ייפול עליי הגזע. אבל למה הגזע יכול ליפול עליך? כי אתה עדיין קיים. כי מה בן אדם אומר? בן אדם אומר, אני מפחד אם אני אשאל מספיק פעמים, למה? זה לא ישנה לי, ואז יפגע בי שזה לא משנה לי. אבל עכשיו, הדימוי שבן אדם אומר, אני מפחד שזה יפגע בי שזה לא משנה לי, זה בעצם אני מפחד שהגזע ייפול עליי. הוא אומר, נכון, אני אצליח לא לפחד מזה, אבל אז יתנקם בי. נכון, אז אני אומר לו, נכון. אבל אם הגזע ייפול עליך, ואתה תשאל למה אני לא רוצה שהגזע עליי, אז בסוף גם לא יהיה אכפת לך שהוא עליך, ואז בכלל פתרנו את הבעיה. ומצד נוסף, אם אתה תשאל למה, גם לא אכפת לך שישאר את הגזע. ואז לא תכרות אותו. כן. ואז אולי תכרות אותו בלי שאכפת לך. כן, או שכן או שכן.